אנחנו לא צריכים להצליח, אחים יקרים שלי. אנחנו לא ממונים על הצלחות. אנחנו ממונים על ניסיונות. תלך, זו הדרך האמיתית, תלך. לא יבואו, לא יאהבו אותך. אשתך תתחיל להרביץ לך מכות, תלך אחי, אל תפחד. אל תזלזל. יש אנשים מפחדים לחזור בתשובה, כי הוא מפחד מהאשתו תגיד. נשמה טהורה שלי. אם אתה תעשה את הצעד כמו שצריך, אשתך תלך אחריך באש ובמים. אורי זוהר, הרב אורי זוהר, שהשם ישמרו וחייהו. אתם יודעים מה הוא היה? בבוהמה היה הבימאי מספר אחד בארץ, היה כוכב מספר אחד בכל עולם הבידור פה בארץ ישראל. ואשתו, שניהם באו עולם שמאלני לחלוטין, לגמרי רחוק. אשתו הייתה כמו. הוא החליט לחזור בתשובה. החליט לחזור בתשובה, אני לא יודע כמה שנים, אבל הרבה שנים. אשתו הייתה שבת, סיגריות, הכל, כרגיל. מילה הוא לא אמר. הוא כיבד אותה. הוא העריך אותה. הוא נתן לה את היחס הכי טוב בעולם. היום היא דוסית השתבח שמו לעד. מה זה דוסית, בן פורת יוסף, איזה עירת שמיים, איזה צדקות, איזה בנים הם גידלו לתורה לעירת שמיים. אני מכיר את אחד החתנים שלהם, שהתחתן עם הבת שלו. תלמיד חכם גדול בירושלים, כל היום יושב תפילין, שתי זוגות, רדשי ורבן אותם, יושב ולומד תורה. פגשתי אותו פעם אחת, הוא יושב בעגלה, מנדנד את התינוק ולומד גמרא. זה אחד החתנים שלו. אתה מפחד לעשות צעד שהוא נכון לך, אני בא לי לזרוק לשמיים על עצמי. אם זה הצעד האמיתי שלך, אחי, אתה לא תפסיד בחיים. אין סרט כזה. אתה תנצח בכל המלחמות. ההצלחה שלך תלויה בך, אחי. רוץ קדימה. אל תנסה מחר להיות רב גדול הדור, זה לא הולך. תתחיל בצעדים שלך. לפעמים בן אדם מפחד לקבוע חברותה. חברותה עם חבר שלו. אולי אני לא אחזיק מעמד. מה העניין שלך תחזיק מעמד? תתחיל. לא יסתדר, לא יסתדר. תתחיל. מחר קבענו 21:00. ואז אתה אומר, רגע, אבל שבוע הבא אני לא... עוד פעם נהיה את הפילוסופי שתבח שמולד, את הפילוסופים האלה. שבוע הבא יש לי חתונה, שבוע הבא יש לי דודה. נשמה, תתחיל היום, שבוע הבא, השם יעזור. אתה תראה. אני התחלתי כאלה שידוחים, ברוך השם, בחברותות, באומן. צחי ומושיקו שטרן, כן? השדרן רדיו. ישבו באומן, לא יודע, דיברתי על לימוד תורה, מושיקו שטרן פתאום נדלק. אמרתי, צחי, תלמד איתו. אתם גרים, דעתי, שיק, שיק. לא יודע כמה עברה, שנה וחצי, השתבח שמולד. אני לא האמנתי. כל יום, שעתיים, חברותה, לומדים, סיימו מסכת, מגילה, עוד מעט סוטה. אתה מתחיל צעד אחד. אתה צעד הראשון, זרוק את עצמך למים. השאר כבר, אתה תראה שברור להם ישלח לך מצופים, ישלח לך את הכל.